בוקר טוב, יאנה. האירוע שהתקיים אתמול, היו הרבה מחלוקות על איך זה היה בסופו של דבר, האם זה היה כיעור וצעקות אלימות וגזעניות כלפי האוכלוסייה הערבית, או שזה באמת הייתה חגיגה של ישראל בירושלים. איך אתה היית מסכם את מה שהיה אתמול? הכל יחסי. יכול היה להיות הרבה הרבה יותר גרוע. אנחנו זוכרים את מאי שנה שעברה ואירועים אלימים בהר הבית רק לפני חודש. האירוע אתמול, 70 אלף משתתפים, באמת מספר C שכבר שנים רבות אני לא זוכר כמוהו, של במצעד הדגלים, עבר יחסית באופן שקט. בשוליים היו באמת תופעות מכוערות של קריאות גנאי ותגיעות שלא, מקומה לא ישמע במקומותינו כלפי ערבים, אבל הציבור ככלל שמר על הסדר והתנהג כפי שצריך ושמח את שמחתה של ירושלים. גם המשטרה הפיקה לקחים בצורה באמת מעוררת הערכה, בניגוד למה שהיה לפני חודש או חודש וחצי. היא לא אפשרה פעם התבצרות של המונים בלילה במסגד אל-אקצא, דבר שהקטין מאוד את נפח ההתפרויות בהר אתמול בבוקר. אם צריך לסכם את האירוע במונחים של מנצחים ומפסידים, אז כמובן שמארגני המצעד, וכפי שאמרתי, המשטרה הם בצד של המנצחים. מבחינה פוליטית, אני חושב שגם הממשלה, בנט, הוכיחה שנחישות והחלטה בלי למצמץ, מה שנקרא, מוכיחים את עצמם. בניגוד, ואפילו סמוטריץ' שלא יאומן החמיא לבנט בעניין הזה, בניגוד לממשלה בראשות נתניהו שוויתרה בשנה שעברה על התוואי המקורי של הצועדים, אותו תוואי שכבר עשרות שנים חוזים בו דרך שער שכם. הפעם המצעד צעד דרך שער שכם, בסך הכל עבר בשלום. היו בשוליים, בייחוד אחרי האירוע, היו עימותים לא קלים בשמעון הצדיק, בעיסאוויה, בסילואן. יהודים הותקפו בשמעון הצדיק, גם יהודים השיבו מלחמה. בממד היותר גלובלי, אני חושב שישראל הפעילה פה מערכת לחצים בצד המדיני, מנופים של לחצים גם על הפלסטינים ביוש ובעזה, הפעילו גם את האמריקאים ואת המצרים ואת הקטרים. כל מי שיודע ככה לתווך בין הצדדים, ישראל הפעילה בצורה מאוד יפה את מצרים, ומצרים הוכיחה שליטה טובה על חמאס, וחמאס הוכיח שליטה טובה על ג'יהאד, ובניגוד לרצון של חמאס חוץ שנלחץ על ידי איראן להפוך את היום הזה ליום של מהומות, זה לא קרה. להוסיף עוד משהו בקשר לצעד הדגלים, כן. המבחן הבא הוא כבר מעבר לפתח בחג השבועות. בחג הזה, בליל שבועות, המונים המונים, עשרות אלפים, אם לא מאות אלפים, לומדים תורה כל הלילה, ובסופו של הלילה צועדים רגלית לעבר הכותל המערבי. הם צועדים לכותל מכיוון השכונות החרדיות, דרך שער שכם ורחוב הגיא. הם צועדים לכותל מכיוון השכונות המערביות, דרך שער יפו והשוק, חלק מכיוון ימין משה. זה אתגר לא פשוט למשטרה. אני חושב שמבחינת מסה של בני אדם, יהיו שם פי כמה וכמה מאלה שהשתתפו במצעד הדגלים. זה לא יצולם כי זה חג, לפחות לא על ידי הצד המתפלל, כן? אבל זה מבחן לא פשוט, ואני מניח שהמשטרה מתכוננת גם לקראתו. האם באמת החג הזה הפך לאיזשהו חג מגזרי, חג סקטוריאלי, שרוב המשתתפים בו, וגם אנחנו ראינו שבישיבת מרכז הרב גם היו רוב המשתתפים בוודאי בעלי כיפות סרוגות, החג הזה, האם יש באמת נטייה להפוך אותו לחג של מגזר אחד? הנטייה היא לא מצד המגזר שחוגג אותו. הנטייה, אם קיימת, היא מצד המגזר שלא מציין אותו, או לא חוגג אותו, או לא מופיע בו, או לא נראה בו. כלומר, אני לא חושב שאפשר לבוא בטענות לצד החוגג על זה שרק הם חוגגים. אם צריך להפנות טענות למישהו, הטענות צריכות להיות מופנות למי שלא מציין את החג, או למי שלא חוגג אותו, וצריך לבדוק שם מדוע הוא לא חוגג, ולא פה מדוע חוגגים. אני לא יודע, האמת שאין לי תשובה טובה. אני חושב שצריך אולי לפנות למחוזות של חינוך, למחוזות של מורשת,
ולבדוק שם, באמת, אני רק יכול לספר מזיכרון שלפני 30-40 שנה, הציבור החילוני, או יותר ציבור חילוני, היה שותף לחגיגות הללו. והיום, זה קיים במידה מועטה בלבד, וחבל מאוד לדעתי שזה כך. אני לא חושב שירושלים היא נכס או נחלה בלעדית של ציבור דתי, ואולי צריך לנסות ולמסד ולמצוא דרכים אחרות עבור הציבור החילוני. אם הדרך הזאת לא מדברת אליו, כדי לציין את יום ירושלים ולחגוג את ייחודה, ויכול להיות שזה הכיוון שבו צריך להשקיע מחשבה. נדף שרגאי כתב לענייני ירושלים ודתות של עיתון ישראל היום. תודה רבה לך. תודה לכם.